שלום ידידיי היקרים, היום אני ממשיך לספר לכם על פרשת השבוע. פרשת השבוע, אתם זוכרים שעכשיו יש לנו שתי פרשיות השבוע שונות בין חוץ לארץ לבין ארץ ישראל. כי בארץ ישראל החג הפסח הוא נגמר יום אחד לפני ממה שבחוץ לארץ. בחוץ לארץ יש שני ימים טובים, ובארץ ישראל רק יום טוב אחד. בגלל זה מיד אחרי יום טוב האחרון של פסח היה שבת, ובארץ ישראל כבר התחילו לקרוא הפרשה הבאה. לעומת זה, בחוץ לארץ היו שני ימים טובים, ובשבת הזו היה עדיין יום טוב האחרון של פסח בחוץ לארץ. בגלל זה בחוץ לארץ עכשיו פרשה לפני אותה פרשה שקוראים אותה בארץ. אני אספר לכם קצת מפרשה זו וקצת מפרשה זו, בשביל לגוון, בשביל שיהיה גם טוב לילדי חוץ לארץ, וגם ידעו מה לספר בשולחן שבת ילדי ארץ ישראל. אני אתחיל לכם מפרשת אמור. פרשת אמור, השם אומר למשה. הוא אומר למשה, תגיד לבני אהרון, תגיד לכהנים, שהם צריכים מאוד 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 להיזהר על קדושתם ונקייתם בזמן שהם עובדים בבית המקדש. הם צריכים מאוד מאוד להיזהר מכל טומאה. ואפילו אם נפטר להם מישהו, קרוב משפחה, ואפילו זה חס וחלילה, זה אישה של כהן, אסור לו להיטמע וללכת ללוויה. אסור לו להתקרב לבית קברות. רק לקרובים הכי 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 קרובים יכול להיטמע כהן. רק לאבא ואימא שלו, לבת ובן שלו, לאחות שהיא עוד לא התחתנה עם אף אחד. אלה הקרובים הכי הכי קרובים אליו, הוא כן יכול ללוות אותם אם הם נפטרו. ולכהן הגדול, אפילו את הקרובים האלה, אפילו אף אחד לא, הוא לא יכול ללכת ללוויה, ואסור לו להיטמע. אבל יש מקרה אחד שאפילו הכהן גדול ואפילו נזיר שהוא כהן גדול, הוא חייב בכל זאת לטפל בו אם הוא ימצא אותו נפטר. על מי מדובר? על מת מצווה. מי זה מת מצווה? זה היהודי שהוא נפטר ואין אף אחד, אין אף אחד מסביב שיכול לטפל בו, יכול להביא אותו לקבורה יהודית. נגיד שהכהן הזה, הוא נסע לארץ רחוקה, שאין שם יהודים, ופתאום הוא שמע שיש יהודי אחד שנפטר, ואין מי שיקבור אותו. והוא מונח שם בארץ העמים, ואף אחד לא יטפל בו, לא יעשה לו את כל מה שצריכים לעשות ליהודי כשנשמתו עולה לשמיים. אז במקרה כזה זה נקרא מת מצווה. ואפילו כהן גדול, ואפילו שהוא אפילו נזיר, הוא בכל זאת מותר לו לקחת על עצמו טיפול על מת מצווה. כמה זה חשוב שכל יהודי יקבל את הקבורה לפי הלכה, לפי רצון השם, שנשמתו היא תעלה בקדושה ובטהרה לשמיים, לבית מדרש של השם. יש הרבה סיפורים, כמה השתדלו יהודים
בטיפול על מת מצווה, ואפילו במצבים מאוד מאוד קשים, בזמן שהייתה סכנת חיים, במקומות שהרשויים מהעמים אחרים שהם גזרו גזירות על בני ישראל ואסרו עליהם לקיים מצוות, והיו גרים בכאלה מקומות שאפילו אי אפשר לחפור שם את הקבר, כי יש שם כל הזמן קרח, בסיביר, ואפילו במקומות כאלה, היהודים השתדלו, ממש במסירות נפש השתדלו, בשביל לתת את הכבוד האחרון למת מצווה. כל כך זה חשוב, כל כך זה עיקר. גם מסופר בפרשת אמור, מסופר על זה שהכהן שיש לו איזה מום, איזה פצע, אסור לו לעשות עבודת הקודש בבית המקדש. אם חסר לו חס וחלילה יד או רגל או עין, הוא לא יכול לעשות עבודות בבית המקדש. עבודות הקשורות לקורבנות, הוא לא יכול להקריב קורבנות להשם, כי השם הוא קדוש והוא שלם בלי שום מום, בלי שום פגע. ולשרת להשם יכולים רק אנשים שהם גם אין להם שום מום ושום פגע. אז מה יהיה עם אותם כהנים שיש להם מום? לא נורא. יש להם עבודה גם קשורה לבית המקדש, אבל לא הקרבת קורבנות ולא אכילת חלקים של הקורבנות. יש להם עבודה, למשל, לבדוק את העצים. הם בודקים את העצים שהם בעצים בשביל המערכה, בשביל המזבח, עושים את המדורה הגדולה על המזבח, איפה שנשרפים הקורבנות. צריכים בשביל זה להכין עצים מיוחדים. בעצים האלה אסור שיהיה בהם שום תולעת, שום ג'וק, שום זחל. צריכים לבדוק אותם טוב. אז אותם הכהנים שהיה בהם מום, הם ישבו בלשכת העצים, והם בדקו אחד-אחד עצים בשביל המערכה, בשביל המזבח. הם בדקו שהם בהם לא ריקבון, ולא תולעים, ולא ג'וקים, ורק את העצים נקיים, מוכנים בשביל הקרבת הקורבנות, רק אלה הם שמו בצד, והעצים מתולעים, הוציאו שהם לא מתאימים למקדש. גם מסופר שגם הקורבנות שמביאים לבית המקדש, גם אותם צריכים לבדוק טוב שאין בהם שום מום, שאין להם שריטה בשפה, שאין להם שריטה בגבות עיניים, שהם שלמים מתאימים לקורבן להשם. השם מאוד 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 דואג על קדושת עם ישראל ועל קדושת הכהנים במיוחד. השם אומר שאפילו בזמננו, כשאין לנו בית המקדש, כשאין לנו קורבנות, כשאין לנו טהרה, שאנחנו כל אחד, לפחות פעם אחד, הוא נטמע, הוא היה מתחת לאותו הגג שמישהו נפטר שם, או שעבר בבית קברות. ואין, אפילו בין הכהנים, אין עכשיו תיאורים, ואין לנו אפשרות לתאר אותם, כי אין לנו אפר של פרה אדומה. אבל גם הכהנים שהם כבר נטמעו, אסור להם להוסיף תומה על תומעתם. ואפילו הכהנים בימינו אסור להם להתקרב למת, אסור להם ללכת לבית הקברות. ואם הכהן הוא לא למד ולא יודע שאסור לו, והוא מנסה ללכת למקום תמה, אז צריכים להזהיר אותו ולעצור אותו, ולא לתת לו ללכת, להוסיף תומה על תומתו. וזה אחד מדברים מאוד מאוד חשובים הקשורים לימינו.
מה עוד מסופר לנו בפרשת אמור? מסופר לנו על מעשה מאוד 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 חמור שקרה בזמן שבני ישראל היו במדבר. הייתה אישה אחת שקראו לה שלומית בת דברי. שלומית בת דברי הזאת, היא הייתה פטפטנית, בגלל זה קראו לו בת דברי, כל הזמן הייתה מדברת. ולכל אחד שהיא ראתה, היי, שלום עליך, ומתחילה להתפטפט איתו, לדבר, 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 היי, שלום עליך, אני רוצה לספר על זה, עם כולם. היי, דבר הזה הוא לא צנוע. ככה אסור לנהוג לבנות ישראל. בנות ישראל הן צנועות, והן לא מדברות, לא מדברות דברים בטלים, ולא מחפשות לדבר עם אנשים זרים, כי זה לא צנוע. הן מדברות בדברי תורה, הן מלמדות את ילדיהם לקרוא קריאת שמע למיטה, הן מספרות את פרקי תהילים ואת דברי תורה, את סיפורי צדיקים לבניהם, והן מגדלות אותם בקדושה, והן מביאות אותם לבית מדרש, לחיידר. זה בנות ישראל. אבל זאת דיברה עם כולם, חיפשה עם מישהו אפשר לפטפט. אוי אוי אוי, ואפילו עם גויים. ולא פלא שנולד ממנה בן שאבא שלו היה מצרי. אוי, מכל בנות ישראל, מכל עם ישראל, הייתה רק אחת כזאתי. שנולד לה בן ממצרי. אבל הוא בעצמו, הוא היה יהודי. הוא היה יהודי כי הוא נולד מאמא יהודייה. אבל הוא לא היה שייך לשום שבט. כי השייכות לשבט לפי אבא. אם אבא משבט בנימין, אז גם כל הבנים ובנות שלו משבט בנימין. אם אבא משבט יהודה, אז כל הבנים ובנות שלו משבט יהודה. אבל זה שהוא היה יהודי, אמא שלו יהודיה. אבל אבא שלו מצרי. לאיזה שבט הוא שייך? לשום שבט. כשבני ישראל קיבלו את התורה, וכשהשם אמר להם לעמוד מסביב למשכן, שהם קיבלו את, בנו את המשכן, ואמר השם לעמוד מסביב למשכן, כל שבט במקום שלו. בא האיש הזה, בן של שלומית בת דברי, והוא רצה לתקוע את האוהל שלו בשבט של אמו. אמרו לו, היהודים של השבט, אמרו, אתה לא יכול לחנות בשבט שלנו. אין לך שבט כי אבא שלך הוא מצרי. אין כזה שבט מצרי. אתה צריך לחנות איפה שחונים כל ערב רב. אומר, אבל אני יהודי! אמא שלי יהודייה! טוב, הכל טוב ויפה, אתה יהודי, אבל אסור לך לתפוס מקום באחד מהשבטים. אתה יהודי, אתה חייב בכל המצוות, אבל אתה לא שייך לשום שבט. הוא התחיל להתווכח ולריב עד שבאו לבייסדין. בייסדין פסקו לו שאסור לו לתקוע את האוהל שלו בשבט דן. הוא כולו רתח, אומר לו, לא, אתם לא יודעים את התורה, אני אשאל אצל בית דין יותר חשוב, יותר גבוה. עלה לבית דין יותר גבוה, וגם שם פסקו שאין לו רשות לתקוע את האוהל שלו בשבט דן. ואז הוא עלה ככה, הוא עלה עד משה רבינו. משה רבינו, הוא במיוחד בשבילו שאל אצל הקודש ברוך הוא. המשה יכל לדבר עם השם מתי שהוא רוצה. הוא שואל אצל השם, מה לעשות עם איש הזה? השם ענה לו, אסור לו לתקוע את האוהל שלו בין השבטים. אין לו שבט, אין מה לעשות. יצא האיש הזה כעוס, רותח כולו מבית משפטו, מבית דינו של משה רבינו, יצא
מה, השם לא מסכים שאני אתקע את האוהל? והוא פתח את הפה והתחיל לקלל, וואי, להגיד מילים לא טובות על השם. וואי, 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 וואי. כשיהודים שמעו את זה, הם סגרו את האוזניים בשביל לא לשמוע דבר כזה נורא. אפילו לא רצו להגיד שהוא מקלל. אמרו בלשון סגי נאור, בלשון הפוך, אמרו שהוא מברך השם. באמת, הוא קלל. הוא אמר דברים לא יפים, מילים לא יפות. אבל כזה אפילו אסור להגיד כזה דבר על השם. אז אמרו מברך, מברך השם, בשביל שלא ישמע חלילה את המילה רע. או, מה לעשות איתו? מה לעשות עם הרשע הזה? ושמו אותו מיד בבית הסוהר, במקום אחד סגור. ומשה שאל אצל השם, מה לעשות עם כזה רשע? השם ענה לו, האיש כזה שהשם ברא אותו, שהשם נותן לו לנשום ולחיות, והוא מקלל, אז הוא לא צריך להמשיך לחיות. אם הוא יוצא נגד השם, אז הוא בכלל לא צריך להמשיך לנשום, הוא בכלל לא צריך להמשיך לחיות. השם אמר איזה עונש לתת לרשע הזה. ובדיוק כמו שהשם אמר, כך עשו לאיש המרושע הזה. על זה מספרת לנו הפרשה, פרשת אמור, ומזהירה אותנו כמה שאנחנו צריכים להיזהר במעשינו ובדברים שלנו שיוצאים מפינו. שאפילו המילים שיוצאים מאיתנו, הם יכולים לגרום גם לנו וגם לצאצאינו, לבנינו, לבנותינו, חס וחלילה, לעבור על רצון השם. כמה שאנחנו צריכים להיזהר ולדאוג על הלשון הנקייה, ולא לקלל את אף אחד, שלא לדבר על השם, אפילו בכלל לא להוציא שום מילה רעה מהפה. ואז אנחנו נהיה קדושים וצדיקים ומתאימים לתפקיד החשוב הזה, להיות משרתים של השם. הפרשה שקוראים אותה בארץ ישראל היא פרשה בהר. בהר, בהר סיני, השם אמר למשה כמה וכמה דברים מאוד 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 חשובים. הוא הוסיף עוד ועוד ועוד מצוות. הוא הזכיר על אותם מצוות שכבר נתן לפני זה. השם הזכיר על מצוות שבת, כמה שאני וכל אחד מיהודים, כל אחד חייב לשמור על השבת ולקדש אותה. וכמו שאנחנו שומרים על שבת בכל שבוע, יש גם שבת בכל 7 שנים. כל שנה שביעית היא גם נקראת כמו שבת, היא שנת שמיטה. מה מיוחד בשנת שמיטה? בשנת שמיטה אנחנו עוזבים את שדות שלנו ואת הכרמים שלנו בארץ ישראל, ונותנים לכל יהודי, ואפילו לא יהודי, ואפילו לכל חיות, ואפילו לכל ציפורים, לאכול כל אחד כמה שהוא רוצה מהשדות ומהפרדסים שלנו. כי אנחנו זוכרים שבאמת כל הארץ היא שייכת להשם לבדו. ובאותה שנה אנחנו נהיים כמו כולם, בין עשיר ובין עני, כולם אותו דבר. כל הארץ מותרת לכל אחד. והוא יכול לבוא לכל שדה ולאכול פירותיו.
לא יכול לקחת בשביל למכור, אסור למכור את פירות השביעית, אבל הוא יכול לקחת בשביל לאכול כמה שהוא צריך, בכל שדה. ואחרי 50 שנה, אחרי 7 שביעיות, יש שנת היובל. כשכל השדות, אפילו זה, נמכר, הם חוזרות לבעליהם הראשונים. ושנת היובל היא גם אסורה בעבודות שדה. ויכולים לשאול, מה, אם מגיע שנת שמיטה, ואחרי מיד שנת יובל, ולא זרענו, ולא אספנו את התבואה, אז מה נאכל? שם אומר, אני אתן להם, אם אתם תשמרו את השבתות, אם אתם תשמרו את השמיטות, אם אתם תשמרו את היובלות, אני אתן לכם שפע, שפע, שפע אוכל. ואפילו בשנה הקודמת, לפני שמתחילה השמיטה, יהיה תבואה כל כך גדולה תגדל לכם, שיספיק לכם לכל השנים האלה, ואפילו לשנה שאחרי יובל. והאוכל הזה לא יתקלקל לכם. יהיה לכם שפע ויופי, ולא תהיו עניים. ותזכרו תמיד שאני השם, אני נותן לכם את הארץ, ואני נותן לכם את הפירות, ואני דואג עליכם. אמר השם, אסור לכם להעליב אחד את השני. אתם צריכים לאהוב אחד את השני, לדאוג על עניים. ולעזור ולתת למי שחסר לו. ואפילו אם מישהו יהודי הוא נהיה כל כך עני שהוא רוצה למכור את עצמו לעבד, אז מי שעשיר צריך לקבל אותו, אבל הוא לא צריך לתת לו עבודה קשה, עבודת פרך, כמו שנתנו המצרים במצרים. הוא צריך לתת לו עבודה נקייה, עבודה לא קשה, ולהתייחס אליו בכבוד, כי הוא אחינו היהודי. הוא צריך לדאוג עליו, וגם אחרי 6 שנים, כשמגיע שנת שמיטה, אז הוא צריך לשחרר אותו, כי הוא לא קנה אותו להיות רכוש שלו לתמיד. לא, הוא לא קנה אותו כמו שקונים עבדים, הוא קנה אותו רק עד שנת השמיטה, רק את עבודת ידיו ולא את גופו חלילה. והוא צריך לתת לו מתנות כשהוא משחרר אותו, שהוא יוכל להתקיים אחר כך בלי למכור את עצמו עוד פעם לעבד. הוא צריך לדאוג על אחיו היהודי. כן, זה החוקים שהשם נתן לנו בשביל לקיים אותנו, בשביל להשריש בנו את אהבת הזולת, אהבת אחינו בני ישראל, ולדאוג עליהם ולהיות צדיקים. השם אמר שאפילו את העבדים משאר אומות העולם, שהם רצו להיות עבדים של בני ישראל. אתם יודעים שהיום וכבר הרבה שנים מאז שנחרב בית המקדש, היהודים הם לא נחשבים כל כך חשובים בעולם, והעמים רודפים אותם ועושים לנו צרות. אבל כך לא היה תמיד, בזמן שבית המקדש קיים, וגם בזמן העתיד, כשבית המקדש עוד פעם יוחזר לנו על ידי השם, אז אנחנו נהיה מאוד מאוד חשובים בין האומות, ואפילו המלכים שלהם ירצו להיות עבדים שלנו. אז אמר השם, אפילו אותם, אסור לעשות, לתת להם עבודת פרך, עבודה בלי היגיון, עבודה שאנחנו לא צריכים רק בשביל לצייר אותם.
צריך לדאוג על כבוד כל האדם. וזה הדברים שמלמד לנו השם בשביל לבנות את הנשמה שלנו, בשביל לעשות אותה ראויה לעלות לגן עדן. ידידי היקרים, יש המון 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 נושאים בשני הפרשיות שלנו, בפרשה של חוץ לארץ ובפרשה של ארץ ישראל. אני לא אספיק היום לספר לכם הכל, אבל אני מקווה שכל אחד מכם יוכל בשבת לספר משהו ליד שולחן שבת, שגם ההורים שלכם, שגם האחים והאחיות שלכם, הסבות וסבתות שלכם, שהם נהנו מהדברי תורה שאתם תספרו להם. אני מאחל לכם שבת שלום וכל טוב.